לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. היום, נסיעת מבחן על MG4. נכון, חדי ההבחנה שביניכם יעידו על כך שכבר היה לנו פה MG4 בתוכנית. אחת כזו שקשה לשכוח כי הגיעה בצבע תחלת יפהפה. לא סתם תחלת, זה יותר בכיוון תחלת פורשה. אבל היום אנחנו רוצים להציג לכם את גרסת הטווח הארוך. לא נקראת long range, נקראת X-range, אני אנסה לדייק בהמשך. ובמבט מהיר ככה לא נראה שיותר מדי השתנה. יש מעט שינויים כמו סוללה גדולה יותר, כבדה יותר, ויש כאן יותר הספק, משמע, יהיה לנו מעט שינויים בהמשך. ובואו ניתן ספוילר, הגרסה הזו עולה כמה? 164,000 שקלים. 9,000 שקלים יותר מגרסת הכניסה, ולפי הצהרות יצרן, כ-520 קילומטר טווח נסיעה. אז שרכב בשוק הישראלי עולה 164,000 שקלים ומבטיח כזה טווח נסיעה, הוא ללא ספק רכב חשוב ומעניין, ולכן אנחנו לקחנו אותו לתקופה של חצי שנה. היום זה מבחן הפתיחה. מה זה אומר לגבי ההמשך? זה אומר שיש מבחן כדת וכדין, ובכל שבועיים אנחנו נעלה עליו עדכון נוסף, ולבסוף יהיה מבחן מסכם. ואז אתם תדעו את כל מה שאתם צריכים לדעת על ה-X-Range של MG4. אז מבחינת המראה החיצוני של גרסת הטווח הארוך, אין שינויים, ולכן נדבר רק על הדברים העיקריים. אבל אם אתם רוצים לראות מאילו רכבים אנחנו מאמינים שהמעצבים של MG קיבלו השראה, אז כנסו ללינק שמופיע למטה בתיאור הסרט, ותצפו במבחן שעשינו לגרסת הכניסה. החזית מעניינת, מחודדת, מזכירה צורה של חץ, אולי החלק היפה ביותר ברכב, זה מכסה המנוע המנופח והמפוסל הזה, יחידות תאורה חדות, סמל גדול במרכז, קונסי אוויר דמה וחבל, אבל פה בחצאית הנמוכה והבולטת מלפנים, יש לנו קונסי אוויר שנפתחים בכדי לקרר את הסוללות. לדעתי בפרופיל ניתן להבין למה הכי כדאי לקחת את הרכב הזה בצבע בהיר, בגלל החצאית הזו, שהיא מושחרת, וכאן לא רואים את השינוי בגוונים, אבל אם הרכב היה בהיר, אז היא הייתה נותנת תחושה הרבה יותר נמוכה לרכב הזה, שבסך הכל הוא רכב מאוד גבוה. ואז מגיעים לחלק האחורי, שעוד לא החלטתי את מי אני אוהב יותר את החזית או אותו. פה יש לנו תאורת קוסט-טו-קוסט בולטת, מרשימה, עם איורים מעניינים על גביה, ספוילרים מיליוניים בעיצוב מעניין, תאורת בלימה במרכז סטייל פורמולה, דיפיוזר מעודן. סך הכל, MG4 זה רכב משפחתי, אבל הוא מציג לנו עיצוב מאוד מעניין שנוטה לצד הספורטיבי. רגע לפני שנמשיך, אם אתם רוצים לצפות בעוד סקירות מבחני דרכים שאנחנו עושים על כל המכוניות שנוסעות על כבישי ישראל, חפשו אותנו בערוצות או ביוטיוב, תלחצו על הפעמון, ובכל פעם שנעלה סרטון חדש, אתם תדעו על זה. אז אנחנו בתא הנוסעים של ה-X-Range של MG4, וכבר נגיד שני דברים. הראשון זה שאין בגרסה הזו שום הבדל בעיצוב ובאבזור, מגרסת הכניסה שאותה בחנו כבר. נכון, שתיהן מגיעות עם רמת גימור אחת, די זהה. אוקיי, ודבר שני, זה שבמבחן ההוא, בגרסה ההיא, הייתה לנו פלטת צבעים בהירה יותר, מעניינת יותר. אגב, כזו שאפשר גם לקחת כאן, אם הצבע של הרכב יהיה בהיר, אז ככה גם יהיה תא הנוסעים, בעיניי זה יותר שמח. גם בעיניי, זה פשוט מחיה את תא הנוסעים, ללא ספק הייתי לוקח את זה. אם אתם רוצים לראות איך זה נראה, אז תיכנסו בתיאור הסרט למטה ללינק שמעביר אתכם למבחן שלנו, ושם תקבלו גם את כל המבחן שעשינו לתא הנוסעים של ה-MG4. אנחנו לא מתכוונים להגיד עוד פעם את אותם דברים, בואו נציין רק את הדברים העיקריים, כמו שמאוד מרווח פה. מאוד מאוד. אין פה קונסולה מרכזית רחבה וגדולה ככה שאני יכול ממש לגעת בכם הרגל. אל תיגע בי, אבל זה כן נותן ממש כאילו תחושה מרווחת, וגם יש פה המון שטח לאחסון, בקבוקים גדולים או כל מה שרוצים. זה גם מאוד נגיש, מאוד נוח להגיע פה לכל דבר. בקטע הזה זה ממש נחמד. עוד יתרון משמעותי זה הראות שיש פה. סתכל אפילו את החלון הקטן והמרחק של המראה מקורה A, זה מאוד נוח ככה לתמרן בתוך העיר. כן, גם הדשבורד פה נמוך מאוד, משהו שאגב, לדעתי, טסלה הביאה אותו לראשונה עם המודל 3, רואים הכל נהדר. מה עוד? המערכת מולטימדיה לא השתנתה במרכז, היא לא הכי טובה מבחינת הנדסת האנוש שלה, היא גם לא הכי מהירה, אבל מחברים אותה לאפל קארפליי או לאנדרואיד אוטו והכל משתנה. גם מבחינת רשימת האבזור אין פה שינויים, אין פה חלון פנורמי בגג, זה חסר. נכון. באף גרסה אין, אין פה פתחי מיזוג היושבים מאחור, זה מאוד חסר, זה היה החיסרון שגם נתנו במבחן הקודם. מה שכן, יש חימום למושבים. יש חימום לגלגל ההגה. נעדיק לך חימום למושבים עכשיו? לא, אני, אמא שלי לא מרשה לי בקיץ, את הדברים האלה, היא לא מרשה לי. מושב שלך חשמלי אמרתי ושלי לא? אוקיי, זה החימום, הוציא אותי מריכוז, מה עוד? יש משטח טעינה אלחוטי. נכון, משטח טעינה אלחוטי.
בסך הכל נראה לי שאלו הדברים העיקריים. אין בו בקרת אקלים מפוצלת. נכון. אבל נוח פה. נוח גם ליושבים מאחור, עם רצפה שטוחה לחלוטין, ככה שאפשר שני מושבי בטיחות לילדים, וגם תא מטען לא גדול במיוחד, סביר לקטגוריה. כן, סביר מינוס עם 370 וטיפה לליטר. אבל אנחנו במבחן של גרסת טווח ארוך, מה שאומר שצריך לדבר פה רגע על הנסיעה, איך היא נקראת, הטווח הארוך? לא לונג ריינג'. בדיוק. אקס ריינג'. נכון. מעולמות השטח. מה הנתונים? מה השתנה? הסוללה כרגע צמחה ל-77 קילוואט שעה לעומת 64 קילוואט שעה. גם האספק צמח מ-204 כוחות סוס ל-245 כוחות סוס, וככה גם כן הביצועים. מ-7.9 שניות מעמידה ל-100 קמ"ש, שזה נהדר, ל-6.5 שניות מעמידה ל-100 קמ"ש, שזה כבר... שנייה וחצי פחות, רגע בוא נשים. אבל נבדוק. בוא נראה, אני אפילו עם ירידה קלה שזה אפילו יעזור. נחמד. הוא מתקשה פה על הכביש הלא ממש... סלומה, הנה, פה יהיה לו יותר קל. מה צריך יותר מזה? בוא, זה רכב משפחתי. נכון, אבל זה רכב משפחתי עם אוריינטציה ספורטיבית לפי היצרן והיבואן. מה עכשיו? למה עשית גלינג גלינג? לא עשית את זה כל היום. יש כאן חלוקת משקל של 50-50, יש כאן מתלה רב חיבורי מאחור, הנעה אחורית. אבל רגע, לא אמרת משהו משמעותי, כי אמרת שהביצועים השתנו, ובאמת ציינת את זה שהתאוצה מ-0 ל-100 כמה שהשתנה, אבל גם המשקל צמח. וכשהמשקל צומח, כל סיבוב משתנה. ואיך זה בא פה לידי ביטוי? הוא פחות שובב מאשר הדגם הרגיל. אני העיד שבמבחן הקודם אמרתי שהוא שובב מדי. זאת אומרת, כל כיכר, אני בטעות, ככה יש לי משקל על הרגל ונזרק לי התחת. טיפה יותר על הדפשה והישבן מנסה לעקוף. אני אוהב את זה. רוב האנשים לא יאהבו את זה. בדיוק, זה... כאן יש צמיגים הרבה יותר רחבים, כאן יש 235 מילימטר בכל צמיג, שם היה 205 מילימטר, יותר גומי. אז בגלל זה זה פחות מחליף. בזכות זה ובזכות זה שיש יותר משקל. כן. אבל מבחינתך הרכב הוא מענה יותר, מענה פחות, דינמי יותר? תראה, מבחינת דינמי הוא דינמי יותר, יש לך פה יותר אחיזה ויותר יכולת. האם הוא מענה יותר? אני לא בטוח, אני אוהב את זה שזה שובב, שוב, רוב האנשים יאהבו את זה פחות. מעניין. אוקיי, מה מבחינת נוחות? אני יכול להגיד לך מהחוויה עד כה המשותפת, שנגיד את הבמפים שעברנו, הוא ספג אותם נפלא. נכון. רכב שמקויל נוקשה, לרוב סופג במפים, פסי עתה כמו שצריך, הוא יותר מרוסן, הוא לא עושה לנו את הדרמה של אחרי, הוא לא עושה כלום. על תיקונים חדים לעומת זאת, על שברים עמוקים, שם הוא פחות טוב. ככה שיוצא שבעיר ברוב המתארים הוא יהיה פחות טוב, על במפים לעומת זאת הוא יהיה נהדר. תבחרו סלילה עם... ממש עושה איזה שם. יותר במפים. מה מבחינת העיקר? בעצם הטווח הנסיעה, שזו ההצהרה של הגרסה הזו. נכון, אז לא הצלחנו להגיע ל-520 קילומטר, לא כרגע לפחות. הצלחנו להגיע ל-460-465 קילומטר, שזה כבר, זה עדיין מרשים מאוד. מרשים מאוד, גם בדרך כלל לא מגיעים להצהרת היצרן, במדינה החמה שלנו וכו', אבל 460 קילומטר. בנהיגה רגועה, 95 עד 105 קמ"ש, עם מזגן ועוד נוסע. כמו שרוב, 90% מהאנשים שנהגו ברכב הזה והשתמשו בזה, יהיה כנראה פחות או יותר במתאר ובגבולות האלה שדיברת עליהם. זה מרשים מאוד. מה מבחינת מהירות הטעינה, שזה היום שאנחנו כבר עמוק בתוך הרכבים החשמליים, מבינים שזה הפרמטר מאוד מאוד חשוב, כמה זמן נעצור בתחנת דלק ונצטרך להמתין. גרסת הבסיס יכולה לקבל זרם של עד 135 קילוואט, כאן אפשר עד 144 קילוואט, אני הצלחתי, דגדגתי את ה-140, שזה לא רע בכלל. מבחינת בטיחות, אנחנו יודעים שהגרסת הכניסה קיבלה 5 כוכבי בטיחות במבחן הריסוק של יורו אנקאפ. נכון, זה אותו רכב, אותם 5 כוכבי בטיחות, אותם מערכות בטיחות מתקדמות. בואו נעשה סיכום שונה. אוהד, תן לנו סיכום פואטי. אבל אני לא איש של כתיבה פיוטית. אבל אם תצמיד אותי לקיר... תמיד שיש קיר מאחוריך. ה-MG הזאת היא כמו החולצה הזאת בארון שאתה לובש אותה והיא נופלת לך בול על הגוף, גם אם היא לא מהבד האיכותי ביותר. זה לא היה כזה רעיון טוב. מה שהוא מתכוון לומר, זה שרכב בתקציב של 164,000 שקלים, שנותן מרחב כזה, וראות כזו, וטווח נסיעה כזה, גם אם הוא לא נקי מחסרונות, אם אתם מחפשים חשמלית מלאה בתקציב כזה, יש לכם פה רכב שלא ספק צריך לשקול ברצינות. זה מה שאמרתי.
אהבתם את המבחן על ה-NG4? תזכרו שזה מבחן ארוך טווח, אם אתם רוצים לצפות במבחנים הנוספים שנעשה על ה-X-Range של NG4, ובכלל, על כל המכוניות שנוסעות על כבישי ישראל, חפשו אותנו בערוצות ביוטיוב, תלחצו לפעמון, ואנחנו נדאג לעדכן אתכם שזה קורה. ואם אתם רוצים לקנות רכב חדש ולא יודעים במה לבחור, תתייעצו עם המומחים שלנו, בחינם, תחרגו כוכבית 3262, והם יעזרו לכם למצוא את הרכב שהכי מתאים לכם.